שיצא מזה. אל הבניין הזה באשקלון הגענו דקות אחרי שנשמעה אזעקה ברחבי העיר. חנוך, יש לכם מרחב מוגן? למה אתם עושים? איפה שהילד עומד? שמה? ככה אנחנו עומדים. התחבקנו בפנים, ככה ועשינו שמה ישראל. המרחב המוגן של משפחת ברקוביץ' בעיר המטווחת ביותר מפרוץ המלחמה, העיר אשקלון, הוא פשוט עמידה במסדרון הצער, שאליו חנוך לא יכול להגיע בכלל עם כיסא הגלגלים. ואתם דואגים לאבא? אני רואה שקשה לו לזוז. אנחנו עוזרים לו עם המקל. הוא לא יכול להיכנס עם ה... עם הכיסא זה קטן. אני, ואמא, מחזיקים אותו, והוא הולך עם המקל. לא מטפל. העירייה לא התקשרה. אף אחד מהעירייה לא התקשר אלינו אפילו פעם אחת. העובדת סוציאלית אמרה לי, תסתדר לבד. אתה התקשרת לעירייה וביקשת פינוי, מה אמרו לך? עד שעונים, עכשיו אין בכלל מענה, אבל שענו לי, אנחנו לא עוסקים כרגע בפינויים. גם משפחת ברקוביץ' וגם השכנה רחל מהקומה העליונה, הם דיירי דיור ציבורי הראשונים שסוקים לעזרת המדינה. דבר כזה אני לא יכול לשמור על אף אחד. דבר כזה, השכנה ממול לא יכולה לצאת. בבקשה. כל הקירות שלי גבס, תגידי לי עד איך אפשר לחיות. אני לא עניין של פחד, עניין של המחבלים. אני לא מפחדת מהזעקה. אורטל כנסי, אני לא מפחדת מהזעקה. אני בזמן הזעקה עומדת בחלון הזה או בחלון השני. זה מה יש. אמא, מה העניינים? לא, לא, אני בבית, אני מדבר איתך עוד מעט. ביי. היא דואגת. מאוד. כמו בכל יום, בשבוע האחרון, הודיה חיים מנסה גם היום לקבל תשובות ממוקד העירייה. רציתי לדעת אם יש חדש בקשר לפינוי של תושבי אשקלון. לא, כרגע התוכנית עדיין יושבת, זה לא משהו שאני מחליטה עליו. בדירה שבה גר המשפחת חיים אין ממד, ולמקלט הם לא מספיקים להגיע בזמן. בוא נראה כמה זמן לוקח לכם לרדת למקלט שהוא קומה אחת מתחת, נכון? כן. אני מתחילה. אז חצי דקה, הפעם הספקתם, ואתם בקומה הראשונה, והייתם גם אמורים ליציאה. נכון. רוב הפעמים אתם מספיקים להגיע למקלט? לא, לפעמים אנחנו, עד שאנחנו מגיעים, כבר הבום כבר היה. הוא נכון בירידה של המדרגות שם, אז כאילו ממש אנחנו שומעים את הבום ולא הספקנו להגיע. ובעוד תושבי אשקלון ממתינים לתוכנית סדורה של המדינה, בקריית שמונה כבר הוחלט על פינוי כלל התושבים, אבל גם שם, למרות ההצהרות הרשמיות, אין כרגע פתרון אכלוס לכלל האוכלוסייה. אני בעצמי לא קיבלתי פינוי, אני נכה 100% נכות, ואני מטופלת עם אינלציות כל 4 שעות. ולא פינו אותי, אני רק מונשמים. אני פונה עכשיו לממשלת ישראל, הנה ביבי תסתכל לי בעיניים ואני ימנית. אני נועה רויטל מלכה מהפריפריה, הנשכחת, אנחנו לא למפה, אנחנו עיר מוקד גורל, עיר בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. מתי פעם אחת ירדת עלם, יצאת מהמקום מבטחים שלך, ממקום הנוחות שלך כסריה, ובאת לראות שנועה רויטל מלכה מחוב הרצל אינה נמצאת, לא נמצאת בביטחון. ובמקום שאין בו מדינה, יש הרבה מאוד אזרחים טובים. גם במלחמה הזאת, כמו בסבבים הקודמים, הקימה מירי חמל פינוי מהעיר, ומנסה לפנות את תושבי העיר זה לאחר זה. מהר, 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 מהר. גם תוך כדי אזעקות. חן, מה קורה? הייתה לנו בדיוק אזעקה. תקשיבי, אני צריכה שתעשי משהו. הוא בבית באשקלון, בלי ממד? הוא בלי ממד, הוא בלי ממד, ואשתו גם במצב... לא, אני אומרת, אבל עד עכשיו, מה הם עשו? הם הלכו לחדות? הם לא עשו כלום, הם חיכו שהם... הם לא עשו כלום, הם פשוט חיכו שיפולה, הם טיל בבית. לכן אנחנו חייבות למצוא פתרון, יש לי פתרון כרגע לשלושה ימים, בואי נעדכן אותו שיש לנו פתרון לשלושה ימים במלון אטלס, ובואי נראה מה אנחנו עושים הלאה. אנחנו חייבים למצוא פתרון לבן אדם. בכל יום היא מקבלת עשרות פניות של תושבי העיר שמבקשים פשוט לברוח. אבל אין להם לאן. הכל פה כמו עיר רפאים, ואין שום דבר פתוח. אין לאנשים האלה מה לאכול. דבר איתך על תינוקות ללא מטרנה, דבר איתך על קשישים ללא טיטולים. מה קורה עם אלה שהם הם, הם בלי ממד? מה קורה עם אלה שאין להם מקלט? מה קורה עם, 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 עם הורים, עם קשישים, שהם פשוט יושבים ומחכים כמו רולטה רוסית, שהנחת עליהם טיל בתוך הבית?